שלום ילדי הגן, היום אני רוצה לברך 3 ילדים מיוחדים מאוד שחוגגים יום הולדת 4, הלל, ארי וצור. הלל המתוקה, שתמשיכי לחייך, לשמוח ולחבק את כולם באהבה. ארי, ילד חזק ואמיץ, שתגדל בסקרנות, במשחקים ובשמחה גדולה. וצור החמוד, ילד מלא אור, שתמשיך לשמח את החברים ואת המשפחה בכל יום. ולשלושתכם יחד, מאחלת שתהיה לכם שנה מלאת הפתעות טובות, חברים, צחוק והמון המון אהבה. יום הולדת שמח חמודים, הלל, ארי וצור, מסבתא מרים, שאוהבת אתכם הכי בעולם. ומה איתכם? אותי אתם אוהבים?